כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. רש"י אומר, אני מסתכל בראשיתם, הן עם לבדד ישכון, הוא אשר זכו לו אבותיו לשכון בדד. זאת אומרת, אבותינו הקדושים הם שזיכו אותנו לשכון בדד. התרגום כתוב, העמה בלחודהון עתידין דיחסנון עלמה, ובעממיה לא יתדנון גמרה. התרגום אומר, זה העם שישארו לעתיד לירשת העולם, והם יוותרו לבדם בעולם. ובעמים הם לא ידונו בגוג ומגוג. דהיינו עד גמרה לחלוטין. יש פה רמז שיכול להיות משהו. לא יתדנון גמרה. עד גמרה לא. וכפי הנראה מפירוש רש"י, שכתב הוא, אשר זכו לו אבותיו לשכון בדד, היינו כל עניין עולם הבא כתרגומו, שהם בלחודהון יחסנון עלמה, שזהו הבאור בדד, שהם לבדם יוותרו בעולם הבא בדד. וזה בזכות אבותיהם, שראה בלעם אותם ראשיתם בתחילת שורשיהם, מיוסדים וחזקים כצורים וכגבעות הללו. אז מכאן למדנו שאין עם לבדד ישכון, זה מה שהורישו לנו אבות הקדושים, וזה אנחנו נזכה לעולם הבא, שנשאר בדד מכל האומות, ואנחנו לא נקלל בכלל, ובגויים לא יתחשב, פירושו של דבר שאנחנו לא, חס ושלום, ניפגע עד גמרה באחרית הימים. והתבוננתי בזה העניין הנכבד מאוד, כשנעיין בשטחיות התורה בכללה, וגם בשטחיות חכמים זכרונם לברכה, מה שנקרא מלמעלה, אם נבדוק אפילו מלמעלה, אנו רואים כי יסוד כל התורה והזהרותיה הוא שנהיה עם לבדד ובלי להתערב בגויים. היינו לבל נלך בנימוסיהם, בחוקותיהם, במשפטיהם, מלבושיהם, בילוייהם וכו'. זה היקף גדול וגם סוד גדול. כל התוכניות בטלוויזיה וברדיו זה חיקוי עלוב של כל הגויים המשוקצים שעושים תוכניות של זבל. מתחילת יצירתנו הקפידו אבותינו הקדושים מאוד שלא נתערב חס ושלום בתערובות זרות. כפי הנראה, אף כי אין לי ידיעה בנסתרות, אכן גם בשטחיות העניין נראה כי זהו סוד נסתר. מה הסוד הנסתר? מה זה בדד? מה הן האומות? מה השייכות שלהם לאומה הישראלית? זה סוד גדול. ובשורש הדבר הוא רומז לעניין נכבד. זאת אומרת, אם נעלה למעלה למעלה, אז נראה בזה סוד נכבד. ובזה תלוי כל הראשית והאחרית. נטיעה נאמנה, נטועים במקומות היותר גבוהים. זה מה שכתוב בתהילים פי, וחנה אשר נטעה ימיניך. וחנה מקום הכינון והמכון של עם ישראל, אשר נטעה ימיניך, אנחנו נטועים במקום גבוה מאוד. וזה העניין שאומר ישעיה הנביא, נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר. שאנחנו נצר מטעיו של הקדוש ברוך הוא. ומדרכי הנטיעה, לשמור אותה מאוד, לבל להתערב בה מאיזה מין אחר, שלא יהיה הרכבה. וכפי הנראה מחטא של אדם הראשון, נתערב בנטיעה הראשונה נטיעות אחרות. וזה היה תכלית הקלקול, שנתקלקלה הנטיעה האמיתית, מה שהקדוש ברוך הוא ברא, מעשה ידיו להתפאר. ובאו אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב, ובררו את הרע מהטוב,
ונשארה נטיעה, נטיעה נאמנה. נטעי נאמנים. והם התחילו לשמור אותה בתכלית השמירה, לבל התערב בנטיעות אחרות. וזהו עניין אשר אמר אברהם אבינו עליו השלום, כאשר רצה להשיא אישה לבנו ליצחק. השביע לעבדו לעזר, לבל ייקח אישה מבנות כנען. אף לא עם ביתו של אליעזר, אשר בטח הייתה ראויה להיות אישה ליצחק. אחרי כי אליעזר עבד אברהם חשב כי הדבר ישר הוא, ובכל זאת ענה אותו אברהם אבינו עליו השלום, אין ארור מתדבק בברוך. זאת אומרת, מצד הבת שלו של אליעזר והחינוך שהיא קיבלה, היא הייתה יכולה להיות מצוינת ליצחק. אבל מצד שאין ארור מתדבק בברוך, כי זה שני סוגים שונים לחלוטין. כי ארור כנען וברוך אברהם וזרעו, אז לא יכולים לדבק זה בזה. זאת אומרת, המהות היא שונה לחלוטין. אז זה לא רק אם היא בחורה טובה, לא בחורה טובה, יש לה מידות טובות, מצוינת. וזהו רק מצד תכלית השמירה, כדי שתהיה נטיעה יחידה. וגם נשתומם, בכמה מקומות מבואר על אודות ספרי יחוסיהם של עם ישראל. כמובן ברש"י, כי הביאו יחוסיהם בעדי חזקת לידתם, כי כשרים המה. וכל התורה מלאה זרות חמורות שלא נלך בחוקות הגויים, ולא לעשות כמעשיהם. והמעיין נמצא כי גם יתר ההזהרות גם כן ממין זה, להבדיל אותנו בתכלית ההבדלה והריחוק מיתר הגויים. ובפירוש נאמר, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. יש הרבה איסורים בעניין ההרחקה מן הגויים. נמצא כי הזהרות של מאכלות אסורות הם גם כן רק להבדיל אותנו מן העמים, דהיינו לשמור את הנטיעה. נמצא כי הזהרות של מאכלות אסורות גם כן רק להבדיל אותנו מן העמים, היינו לשמור את הנטיעה. ובספרי הנביאים מלאים תוכחה תמיד על אשר התערבו בגויים, והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם. ועל זה באו כל האסונות וכל המלחמות וכל הצרות. גם בעת שביקשו מלך, קצף עליהם הנביא, על אשר אמרו והיינו ככל הגויים. עצם בקשת מלך, אז כתוב, שום תשים עליך מלך, יש מצווה. אבל מאחיך, לא העתק של הגויים, והם ביקשו ככל הגויים להיות. ועל זה הקפיד עליהם הנביא. וגם חכמים זכרונם ברכה קדושים מלאים אזהרות, סייגים וגדרים שנתרחק בתכלית הריחוק ממעשה הגויים ונהיה תמיד עם לבדד, ובזה תלוי הצלחתנו. מזה מבואר גם כן סוד אומות העולם ושייכותם לאומה הישראלית, כי חפצים הם תמיד להידבק בנו ולהתערב עמנו. ואנחנו התפקיד שלנו להתרחק. לעשות מבדלת. כמו שאומר הרב ברייש, אב בדין דציריך זכר צדיק ברכה, בספרו חלקת יעקב, הוא אומר, המבדיל בין קודש לחול ובין ישראל לעמים. המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך ובין ישראל לעמים. יש הבדל בין אור לחושך תמיד קבוע, 13.5 דקות, 20 דקות, 18 דקות, זה קבוע, בחורף ובקיץ לא ישתנה, אפילו עם עריכת היום וקיצורו לפי הזמנים, הפרק זמן של המבדיל בין חושך לאור הוא קבוע. כמו שיש הבדל בין אור לחושך
ומרחק קבוע, ככה בין ישראל לעמים צריך להיות הבדל ומרחק קבוע. ברגע שמקרבים את המרחק, נהיה אסונות. כשהתקרבו ישראל במצרים למצרים ולמעשיהם, מה כתוב? נתן בליבם לסנוע עמו, לשמור את המרחק. ישראל רוצה להתקרב, הקדוש ברוך הוא שישנאו את ישראל. רוצים להתקרב אחרי אמנסיפציה? באה השואה. כל פעם שרוצים להתקרב, אם לא מתרחקים לבד, אז הקדוש ברוך הוא דואג שיהיה הבדלה. והוא מביא בזה משל, אש ומים לא יכולים לדור בכפיפה אחת. לא יכולים. ישראל נמשלו לאש. הלא כל דברי כאש נאום השם. אומות העולם נמשלו למים, המים הזדונים. יש מצב אחד רק שיכולים להיות אש ומים יחדיו, והאש תתרום למים. המים לא תורמים לאש כלום. האש רק יכולה לתרום למים. מתי? כשיש מבדלת ביניהם. אם אתה לוקח סיר, אתה שם אותו על האש, אתה שם בפנים מים, תבשיל או משהו, אז האש יכולה לבשל, האש יכולה לחמם, האש יכולה להאיר. האש פועלת על המים. למים אין אור, למים אין צבע, למים אין טעם. המים הם פסיביים, אבל האש יכולה לתרום, לשנות את המהות של המים. עם ישראל צריכים לשנות את הבריאה כולה לטובה, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. זה כל זמן שיש מבדלת, אם אנחנו שומרים על ההבדל והמרחק, אנחנו תורמים לעולם. אם לא, תסיר את הסיר, המים מכבים את האש. אז זאת אומרת, אנחנו צריכים לשמור על זה המבדיל, ככה הקדוש ברוך הוא הבדיל, המבדיל בין קודש לחול, הוא המבדיל בין אור לחושך, הוא המבדיל בין ישראל לעמים. והוא רוצה שיהיה הבדל, וההבדל יהיה ניכר. ולכן לא עושים כמעשיהם ולא מתנהגים בנימוסיהם, כלל וכלל. כלל וכלל. ויש הבטחה שמי שלא נדבק באומות העולם כלל, לא בתרבותם, לא במעשיהם ולא בכלום, בגוג ומגוג לא יעונה לו שום דבר. לא יהיה להם אחיזה בו. במי יהיה להם אחיזה והם יוכלו להרוג וכו'? מי שהוא התקרב אליהם. מי שהולך בחוקותיהם. אז היום לובשים את הבגדים שלהם, את הנעליים שלהם, את המותגים שלהם, הכל שלהם. הכל. כל מה שאתה רואה ישראלי, זה אמריקאי אירופאי. אין שום דבר משהו פה שלך, חוץ מהפלאפל. רצם המכנסיים זה המצא של האמריקאים, לא? כן, שום דבר. עניבה, גם זה חוקות הגויים? וגם הפלאפל, אני לא יודע מהם, זה לא הישמעאלים התחילו עם הפלאפל, לא בצורת פלאפל אולי, אבל החומוס והניגוב וכל התחרית. איך אני יודע מה זה חוקות הגויים? מה שאתה עושה זה חוקות הגויים. לבוש, איפה זה מתחיל, איפה זה נגמר? איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר? זה בעיה, איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר? סימן? מה? כן, סמלתך לא בלתה מעליך. זה פטנט אירופאי. נכון, נכון. גם. ובכן, כל התורה מלאה אזהרות חמורות, שלא נלך בחוקות הגויים, לא נעשה כמעשיהם. כל האזהרות להבדיל אותם, תכלית ההבדלה ברחוק מיתר הגויים. מאבדיל אתכם מן העמים להיות לי, בשביל מה הבדלתי אתכם? להיות לי. אבל אם אתם כמותם, אתם לא ניכרים. אז בשביל מה הבדלתי אתכם מן העמים? אם אתה הולך מחלוס כמו ברחוב, בלי בגדים, נראה כמו, מתנהג כמו, מדבר כמו, צוחק כמו, הכל כמו. שמעתם פעם אמריקאים כשהם נמצאים בחבורה באיזשהו מקום, איך הם צוחקים? כאילו אין אף אחד בעולם, רק אמריקה. אין נימוס, אין דרך ארץ, אין שום דבר.
איי, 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 איי. אז לכן גם הזרות אסורות, מאכלות אסורות, הם גם כן להבדיל אותם לעמים, כדי לשמור על הנטיעה. ובספרי הנביאים מלאים תוכחה, תמיד, על אשר התערבו בגויים ולמדו מעשיהם. וגם בעת שביקשו מלך, קצף עליהם הנביא, על שאמרו והיינו ככל הגויים. שוב פעם, ככל הגויים, רואים את הגויים. וגם חכמים זכרו לברכה קדושים מלאים הזהרות וסייגים וגדרים שנתרחק בתכלית הריחוק ממעשה הגויים. אסרו לנו ינם ופיתם בכל שלא נתערבב בהם, לא נתחתן בהם וכולם. ונהיה תמיד לבדד ובזה תלוי הצלחותינו. זה מה שרציתי כשאמרתי בבחירות, לא נצטרך אף אחד, לא נצטרך אמריקאים. לא נהיה קשורים אליהם עם רצועה ויקשרו אותנו על כל עמוד שהם רוצים. נוכל להיפטר מהם, בשלוש מיליארד קנו אותנו לעבדים ולשפחות ועושים איתנו מה שרוצים. מה זה הדבר הזה? ובכן, מזה מבואר גם כן סוד אומות העולם ושייכותם לאומה הישראלית, כי חפצים הם תמיד להידבק בנו ולהתערב עמנו. הקליפות תמיד שואפות להידבק בקדושה. ואחרי התבונני בזה מצאתי תניא דמסייע לדברנו, וזה נורא ומבהיל. מובא בתרגום יונתן בן עוזיאל על הפסוק הנזכר לעיל. העמה בלחודהון עתידין למחסן עלמה, מיטול דבני מוסה ומיה לא מדברין. איי איי איי. העם הזה הם לבדם עתידים לרשת את העולם, וזאת למה? משום שבנימוסים ובחוקים של הגויים הם לא הולכים. זהו. בזכות זה. בזכות זה זוכים לעולם הבא. בזכות זה. וכן מובא בתרגום ירושלמי. הרי כדברנו, במה נזכה לחיי העולם הבא ולהיות עם לבדד? רק בזכות שבנימוסי אומיה לא מתערבין אנחנו. וזה נורא מאוד מי יחילנו. זכות העולם הבא זוכים ביותנו לבדד. אז גם אם כלל האומה לא כך, מי שמבדיל את עצמו מחוקות הגויים, מתנהלותם, לא משתתף בסרטיהם, בהצגותיהם, בשמיעת כל הלצנות שלהם והכל, כל התרבות הקלוקלת שהישראלים נותנים לעם היהודי היושב בציון, כל זה לקלקל ולערבב אותנו, להיות דומים לגויים. אומרים בפירוש, להיות דומים, להיות כמו העמים הנאורים. המסכנים האלה לא למדו תורה, אז הם לא יודעים מה זה נאורות. אצלהם נאור זה מלשון אורור, להיות ארור. אבל אם אדם רוצה להיות באמת אור לציון, אז הוא צריך ללמוד תורה וללכת בדרכיה. איפה תמצא דרך ארץ שיש לתורה? מכל ספרי המוסר שלמדנו, מרחקים שהם לא יבינו, הם לא מאמינים הגויים, כך כתוב בגמרא, הם לא מאמינים שישראלים, הישראלי היהודי שומר שבת. הם לא מאמינים. מה? אם הוא ימצא כסף הוא לא ירים. אין דבר כזה, תשכח מזה, אין דבר כזה. לא יכול להיות. הם לא מאמינים, כי על פי השכל שלהם אין דבר, שום דבר לא עומד מול כסף. שום דבר לא עומד מול כסף. מה, אתה תראה כסף, אתה לא תרים בשבת? אין דבר, יהודי לא שומר שבת. זה מסקנה ברורה אצלהם. והם לא יודעים שגם אם ישלמו ליהודי 100 מיליארד דולר, בשביל שהוא לא נח תפילין פעם אחת, הוא מצפצף עליהם. אין. זה גוי, הוא לא מבין. הוא מבין כסף, בשביל כסף הוא ימכור הכל. בזה מבואר מדרש פליאה בפרשת וישלח על הפסוק ויוותר יעקב לבדו, וזה לשונו, ככה אומר המדרש, אין כאל ישורון, אין כאל ישורון. מה פירוש? מי כאל ישורון? מי זה ישורון? ישראל סבא, שאבותינו הקדושים נקראו ישרים. אז אין כאל, מי יש כאל? ישורון. מה יש כאל ישורון? בקדוש ברוך הוא כתוב ונשגב השם לבדו באחרית הימים. אף יעקב כתוב ויוותר יעקב לבדו, באותה לשון.
זה בחינה מיוחדת של לבדו. מי שזוכה להיות בבחינת לבדו, הוא בחינה אלוקית. לא מתערבה עם אחרים, לא מעניין אותו עם אחרים. הוא עם הקדוש ברוך הוא לבדו. זהו. הוא לבדו והוא לבדו. איך אמר הקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו? גבריאל המלאך רצה להצילו מכבשן האש. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה עזוב אותו, זה לא מתאים. רק אני יכול לטפל בזה. למה? אני יחיד בעולמי והוא יחיד בעולמו. ואין נאה אלא ליחיד להציל את היחיד. ג'מבורי. אתה מבין מה זה הדבר הזה? זה הבחינה של לבדו. זה הבחינה של לבדו. לכן כתוב אין כאל. מי כאל? ישורון. כי אצל הקדוש ברוך הוא כתוב ונשגב אדוני לבדו. וגם יעקב נכתב ויוותר יעקב לבדו. ובזה הוא דומה לבוראו. ובביאור שלנו מבואר מהו עניין לבדו. כי הקדוש ברוך הוא יהיה לעתיד לבוא לבדו. וגם יעקב אבינו עליו שלום יהיה לבדו. דהיינו עם ישראל יישארו לבדם. ומות העולם לא יהיו באחרית הימים, רק אלה שיזכו לשרת את עם ישראל. ומוכרחים אנו לומר כי בפסוק של ויוותר יעקב לבדו מבואר גם כן כי זהו זכותו. מה זכותו? בזכות שהוא לבדו. אבל אם הוא מעורב עם כל העולם וכל הדברים שהם לא צריכים להיות, אז הוא לא לבדו. הזכות של לבדו תוותר אותו, תותיר אותו לבדו. היינו להתרחק מן עובדי גילולים וממנהגם בתכלית הריחוק. אף כל דהו, כן בזה, וכזה, נזכה לחיי העולם הבא, שזה בדד. עמה בלחודהון, עמה בלחודהון, עם לבדו. כאשר התבונן האדם באומה בכלל, וכל אחד ואחד יסתכל על עצמו בפרט, יראה ויבין סוד מפלתנו וירידתנו, ואופן ובריח של כל הירידות, זה להיות ככל הגויים. וזה הקלקול של כל הנטיעה. לכן השם יזכנו לעקור ולשרש מהשורש כל נטיעות זרות. נזרוק את הטלוויזיות, את הפייסבוקים, את האינטרנט, כל הדברים המשוקצים, כל התרבות של הרדיו, של החרדים, של האחרים, הכל, הכל, נזרוק הכל. רק תורה וגמילות חסדים, תורה ומצוות וגמילות חסדים, כל הזמן להיות תפוס. עדיף להיות באבק של בית הכנסת יומם ולילה, מאשר ללכת עם חליפה ולהצטעצע ולהחשיב את עצמך לגוי מנומס. זה מה שצריך לעשות בן אדם, כמה שהוא מעביר. לכן אמרו חכמים שתורה עם דרך ארץ הגיעה עד שניהם משכחת עוון. צריך להיות תפוס כל הזמן תורה, ואם הוא לא יכול ללמוד במצוות, אז דרך ארץ אפילו, עבודה. אבל זה ביחד תמיד רצוף, בלי הפסקה, עד שתיפול למיטה. למה? שהגיע עד שניהם משכחת עוון. אין עוון. לא יכול, אין לי כוח. די, הולך לישון. זהו, ככה צריך. עד שנעבור את ה-70-80 כמה שהשם ייתן, ואז ניפול סוף סוף בסוף שם איפה שנופלים כולם, ומשם טוז, יש כאלה למעלה ויש כאלה טוז. אז זה תלוי. אז השם יזכה אותנו להיות טהורים ונקיים מכל סרך של חיבור לגויים ולמנהגיהם ולחילונים וכל הלכלוכים שמאמצים לנו והכל, ונהיה בדד בעולם הזה ולעולם הבא. אמן כן יהי רצון. רבי חנניהו בן עגל.